חשבתם שלא נצחק על החתונה? חשבתם שלא נצחק על הגירושים? חשבתם שלא נצחק על זה שהחתונה בבית אריזה? חשבתם שלא נצחק על זה שהחתונה באוהל? אז חשבתם! טוב לכולם, ברוכים הבאים לגב המרפסת. חברים, חתונה חדשה לקרין ולירון, מזל טוב. מזל טוב! מעניין אם נמצא את עצמנו בעוד 30 שנה עושים את אותו סרטון לאותה חתונה רק שהיא בפעם השישית, או שאולי נסתפק בחתונה הזאת. וגם נדבר על החברים שהיו שם לאורך כל הדרך, האם הם עברו את המבחן או שאולי כמו הרוב נפלו ולא הוזמנו לחתונה. מוזמן שוב לחתונה ולשים עוד צ'ק, איזה כיף. גב המרפסת, הנה מתחילים. בואו נרד על קרין ולירון, כל אחד יגיד מה הוא כתב. רותם, את כותבת. קודם כל בוא נדע באמת, יצא למירה ואריה פיקס, סוף סוף הם יכולים להשוויץ בבית אריזה החדש שלהם. החתונה מתנועדת כפיצוי לכל החברים של קרין ולירון שהיו שם בשבילם. אני הייתי בשבילה כל הזמן, היא סיפרה לי ראשונה. זה סרטון ללירון, ברוכים הבאים למשפחה. יותר נכון, ברוכים השבים למשפחה. לי יש משהו להגיד. מתן עדיין לא התחתן, אז כאן מתחתנת עוד הפעם, כדי שמתן יבין את הרמז. כתבת רותם? כתבת רותם? שנייה. תכלס אפשר לצחוק על זה, שעד שסוף סוף קרין עברה לחיים התל אביביים הנוצצים שהיא רצתה, הגשימה את החלום שלה, הנה היא שוב הולכת להתחתן עם הביקתי וחוזרת הביתה. היא סתם תירוץ בשביל קרין הפרפקציוניסטית לדפוק הופעה עם השמלה החדשה, כי בינינו כולנו יודעים שהיא לא אהבה את השמלה הקודמת. שהספקנו לעשות בזמן שהם לא היו ביחד. הדברים שקרין הספיקה לעשות: עברה לרמת גן, טסה לניו יורק, מצאה התמחות, התחילה את ההתמחות ועברה לתל אביב. הפעם היחידה שלנו רקד זה בחתונה שלו, אז הם החליטו לשחזר את ההצלחה. אני חושבת שזו פשוט עוד הזדמנות לקרין לחלק למשפחה עוד משימות כמו שהיא אוהבת. זה גם אחלה הזדמנות לנירו לפצות על הברכה המביכה מהחתונה הקודמת. לירון ובנו, אני מאוד שמח שהכרתי אתכם, ואני אוהב אתכם, ואני שמח שאתה והיא התחתנתם, כי אתם משלימים ומושלמים, ואני אוהב אתכם. לא מתיו, כי אתה לא מביך בכלל. אני אוהב אותך, תעשי לי שמח גם כל החיים, אוהב אותך. אוהב את לירון, אוהב אתכם ביחד. לירון וקרין, אני אוהב אתכם. מישהו אוהב אותך, את לא יודעת מי. מישהו חושב עלייך, אולי תנחשי. יום יום את עוברת פה ליד ביתי, ובערב חוזרת ולא רואה אותי. מישהו שולח שיר עם דש מאוד אישי, מישהו רוצה להיות איתך ביום שישי. כל העיר יודעת את מי אני אוהב, רק את לא שומעת ולא שמה לב. יש לי הכל כשיש לי אותך, יש לי אותך, אז יש לי הכל, יש לי הכל.
יש לי הכל כשיש לי אותך, יש לי אותך, אז יש לי הכל, יש לי הכל כשיש לי אותך, יש לי אותך, אז יש לי הכל.